ישיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. והוא רחום יכפר עוון, ולא וכיפר אדמתו עמו. כיסוי הקבר. גדול העצה ורב העליליה, אשר הנך בכוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרים על עליו להגיד כי אשר... והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא, והתהדר והתעלה והתהלל שמת קודשה בריחו. לעילה ולעילה מכל ברכתיו ושירתיו. קדיש יהא שלמה. ראשונה שראיתי אותך ידעתי את זה. היה בך חוסן כזה, שלא היה לאף אחד אחר. נתנה אותך לבוא עם פחות תופים לתרגול כדי שלא יצא חלבן לידך. ואמרת לי, תעשה מה שאתה רוצה, אתה לא חייב. אבל שוב... במעלות קדושים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים גד מצווה הגנה לישראל רב סמל נזר בן דוד וטטיאן על הרחמים סתר כנפיו לא עלמים ויצרור קצינים ונגדים, הצדה.